שלום, היום ניצור דף ASPX של C#. היום ניישם מערכת שמקבלת, עושה לוגין למשתמשים ושומרת בקוקיז את הפרטים שלהם, כך שבפעם הבאה שהם נכנסים לאתר הם לא צריכים להזין שוב פעם את השם משתמש וסיסמה וכל היתר. אז Web Application, נקרא לזה Cookies App בתיקיית שניר. דף דיפולט, אנחנו רואים כאן שהוא כבר ב-inherits קיבל את הזהות של דיפולט, וזה לא ישתנה אם נשנה את השם של הדף, למשל add default, זה לא ישתנה כאן, וזה ייצור כנראה בעיות. אז בואו ונמחק את default, add a new item, web form, נקרא לזה login.aspx, זה השם שרצינו. title login. בואו נתחיל כבר כאן, לפני שאנחנו רואים איך הדף נראה, ניצור טבלה. בורדר של הגבול שווה 1, שנדע באמת מה קורה. tr בשביל row, שורה, table row, ו-td בשביל תאים, תא בשביל טקסט ותא בשביל טקסט בוקס ותא בשביל הודעות שגיאה. 1, 2, 3, 4, 5, אנחנו רוצים 5 שורות. נכתוב את זה מהר, username ואימייל, password, נעתיק את זה Ctrl C, confirm password. בואו ונראה איך זה נראה, split. זה צר מאוד כי לא אפיינו את זה ב-width שווה ל-100%. יפה, ככה זה נפרס על כל הדף. ואם נצר את זה, אז אפשר לראות שהוא הוסיף כאן מאפיינים של style type text CSS עבור התאים האלה, וכאן אפשר לראות שהוא הוסיף קלאס לכל תא שאנחנו רוצים שיהיה ברוחב הזה. טוב, גם את זה נעשה קצת יותר צר. נכניס טקסט בוקס, נעתיק אותו ונוסיף כאן Ctrl V כאן וכאן, אימייל קצת יותר ארוך, ובואו נייחד להם את הזהות של כל אחד מהטקסט בוקסים האלה כדי שנדע איך לגשת אליו. הראשון זה טקסט username, השני זה טקסט אימייל, שלישי זה טקסט password, הרביעי זה טקסט confirm password. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף כאן מאפיינים שאומרים לנו האם מה שהזנו זה באמת נכון, כלומר האם יש בכלל ערך, או באימייל האם האימייל כתוב נכון, ובסיסמאות האם הסיסמה באמת שווה לוידוא של הסיסמה. טולבוקס, למטה יש לנו שדה של validation. required field validator, זה אומר לי שבאמת יש משהו בטקסט בוקס שהוא לא ריק. ה-error message שלו נשנה אותו כבר, it must have a value. אפשר לשייך את זה כאן ב-Control to validate, אבל קודם בואו נעתיק את זה לשאר השדות, Control V, Control V, Control V. Control to validate של זה שייך ל-username, זה שייך ל-email, זה שייך ל-password, וזה שייך ל-confirm password. עוד משהו שאנחנו רוצים להוסיף זה שהאימייל תקין. expression validator. ההודעת שגיאה שלו זה email must have strudel and נקודה. וה-validation expression עובד ככה, /s בשביל string פלוס strudel /s פלוס
סלש נקודה סלש s פלוס. אם אני זוכר נכון, זה באמת ככה. עוד מעט זה יראה לנו אם זה נכון או לא. עכשיו בפסוורד אנחנו רוצים להוסיף שה-confirm password באמת שווה לפסוורד עצמו. toolbox compare validator password don't match, זו הודעת שגיאה שלו, ו to validate to validate זה צריך להיות ה-text password, ו to compare להשוות את זה ל-confirm password. נראה לי שזה באמת ככה. אם לא, אז זה יהיה הפוך, זה לא משנה. ואחרון חביב, נוסיף כאן הודעת סיכום של מה באמת לא בסדר. Validation Summary. זה אין צורך לשייך לשום דבר, זה משייך אוטומטית לשאר ה-Validation שדות האלה. וכאן נוסיף כפתור בשביל לוגין. לוגין אפשר או לשנות כאן או לשנות כאן F4 ב-Properties, ב-Login נקרא לו, ונשנה את הטקסט שלו ל-Login. בואו ונראה איך זה עובד. נלחץ F5 או כאן ב-Play. אוקיי. מה לא חוקי? Regular Expression Validator, כי לא שייכנו את כולם. must have value זה משוייך ל-text username, זה באמת לא משוייך לאימייל. בוא נראה שהיתר כן בסדר. בסדר, בסדר. עוד הפעם. אוקיי, הנה זה עובד. username, אימייל, אם נעשה לוגין נראה שהכל must have value. נעשה כאן value, נעשה כאן 1 שטרודל s נקודה c, לא משנה מה זה יהיה. אז הוא בסדר. אחרת הוא לא בסדר, הוא אימייל must have שטרודל נקודה. וכאן סיסמה נעשה סיסמה 789 must have value ופסוורד don't match 78 password don't match 9. הכל match וזה בסדר, וכאן הוא מראה לנו מה לא בסדר. אם נלחץ לוגין. טוב, בסדר, נמשיך. עכשיו אנחנו רוצים שבלחיצה לוגין נעבור לעמוד, נכנסנו לאתר, הזנו שם משתמש וסיסמה חוקיים, ונעבור לאתר. לוגין. לפני שאנחנו עוברים לאתר, אנחנו צריכים ליצור את העמוד של האתר שאנחנו רוצים שאליו נעבור. add new item, welcome. זה עמוד welcome. נשנה את הכותרת שלו ל-welcome. כאן אפשר לראות welcome. וכאן נוסיף לו שני לייבלים שיראו לנו באמת מי נכנס ומתי. קופי. נשבור שורה עם BR, break line, ועוד נשבור שורה ונוסיף כאן עוד לחצן שעושה לנו log out. button ID זה log out, וטקסט זה log out. ככה זה נראה. לייבלים, בוא ניתן להם ID, זה לייבל של username, והוא לא צריך להכיל בינתיים שום טקסט, למרות שזה לא משנה, זה משתנה בכל מקרה בכניסה לעמוד. לייבל, last entered. נחזור לקוד C# של לוגין. כאן כשלחצנו על button login, קליק, בואו, אנחנו צריכים לבדוק קודם כל שהכל באמת נכון. page is valid.
וכאן אנחנו צריכים ליצור create cookies, cookie של last entered קודם כל, http cookie, נקרא הקוקי הזה למשתנה שמכיל את הקוקי, זה נקרא לו time, שווה new http cookie, לקוקי עצמו נקרא last entered, והוא יכיל את התאריך והשעה האחרונים שהוכנסו. כאן אפשר לראות ש-now זה לא string ואנחנו צריכים גם string, אז נעשה to string. הנה, Ctrl Shift B והכל תקין. עכשיו, time הזה, מתי פג התוקף שלו? בואו נקבע, שווה ל-date time.now.add days 1. ונוסיף אותו לרשימת response cookies. נוסיף את זה לרשימה של הקוקיז על ידי add time. בסדר. עכשיו עוד קוקי שאנחנו צריכים זה create username cookie, http cookie, בו פשוט יותר קל להעתיק את זה ולשנות את השמות. נקרא למשתנה שלו uname, לקוקי עצמו נקרא username, והוא יקבל את הערך שלו מטקסט username.text, וכאן uname expires אחרי יום אחד, ותוסיף את uname לרשימה. עכשיו, אחרי שהוספנו את הקוקיז האלה, אנחנו צריכים להיות מופנים אל העמוד החדש של welcome. response.redirect welcome.aspx. בסדר. אוקיי, שלב הבא. עוד מעט נעשה שבאמת בכל כניסה לעמוד של לוגין, הוא יבדוק אם נרשמנו כבר, האם אנחנו כבר בפנים והקוקיז שלנו באמת נמצאים באתר, ואם כן אז הוא יכניס אותנו, אבל לפני כן בואו נעשה שבוולקאם הוא יראה לנו מי המשתמש שנכנס ומתי. ניגש לקוד C# שלו, לאיבנט של page load, if is post back, כלומר האם זאת היא לא הפעם הראשונה שנכנסנו לעמוד, כלומר זאת היא כן הפעם הראשונה שנכנסנו אל העמוד, post back כלומר לא חזרנו אליו עוד הפעם, אז label username.text שווה ל-response.cookies בעצם לא, זה לא response, זה request.cookies. הקוקיז שבחרנו, תכף נכתוב אותו כאן, value .toString, נעתיק את זה. כאן יש לנו לייבל אחר של last entered, ובואו וניקח מכאן את זה שייך ל-username, copy ו-paste כאן, אותו דבר עם last entered, copy ו-paste כאן, last entered, בסדר, בואו נשמור. צריכים עוד להוסיף כאן את האירוע, אז בואו נוסיף אותו כבר. עוד הפעם, if page.isPost is post back,
אז תבדוק את הקוקיז. if request נקודה cookies, איך נבדוק אותם עם כמה קוקיז יש לי. נקודה count, האם זה גדול שווה מ-2, כי ראינו שהכנסנו כאן 2 קוקיז, 1, 2. אז תעשה response redirect ל-welcome נקודה aspx. נשמור. בואו נוסיף כאן על הדרך כבר את האירוע של הלחצן של logout. logout, מה הוא עושה לנו? הוא צריך למחוק את הקוקיז ולהחזיר אותנו אחורה לעמוד של לוגין. אז delete all cookies. איך מוחקים קוקיז? response, כמו שהוספנו להם את ה-expires time, איך שזה קראנו לזה כאן, את זה. אז קצת שונה עם response נקודה cookies, כדי לגשת אל הקוקי שרצינו, נקודה expires שווה ל-date time נקודה now נקודה add days, אבל של -1, כלומר תבטל את הקוקי הזה. נעתיק את זה ומכאן ניקח username ו-lost entered, בסדר, ונעשה response נקודה redirect חזרה ל-login נקודה aspx. טוב, בוא נראה איך זה עובד. play. ההפניה לאובייקט לא הגדרה למופע של אובייקט. למה לא? מה הבעיה שלו? בוא ונעשה נבדוק כאן למה הוא מקפיץ אותנו לעמוד הזה כבר. F11 או F10 אותו דבר, count שלי כאן 0, נו, אז מה הוא רוצה? אני יודע באמת מה לא עשינו. login set as start page, שאם אני נמצא כאן ולוחץ F5 הוא לא יתחיל מכאן אלא בכל מקרה יתחיל מלוגין. play. F5 נדלג על הברייק פוינט הזה. שניר, אימייל שלו זה 123 שטרודל 456.קוף. פסוורד שלו זה 098, צריך לשנות את זה שוב לכוכביות 098. לוגין, נכנסנו, יפה. שניר והתאריך, כאילו שניר זה המשתמש שנכנס, זה התאריך והשעה שהוא נכנס. לוגאוט. לוגאוט מקפיץ אותי שוב לכאן, שוב F5 כדי שימשיך וידלג על הברייק פוינט הזה. בואו נעשה עוד ניסיון, שניר 123, פסוורד 477, בסדר. עכשיו אם נסגור את זה וניכנס שוב, הוא אמור להיכנס שוב לעמוד של Welcome. יפה. מה הוא עשה? בואו ונראה. נוסיף את הברייק פוינט הזה שוב. play. אז ככה. count, יש לי 2 קוקיז שזה או גדול או שווה ל2. אז תעשה response redirect ל-welcome.aspx. זהו. וזהו זה. ביי ביי, בהצלחה.